참마야. אוקיי, שבט פקצ'ור אל חרוך אל פקר. היום יש לכם משימת חסינות מכריעה מאוד. זה לא כמו שאתם רגילים עד עכשיו. היום זה משימה שדורשת תעוזה, כוח סבל, כוח פיזי. מי שישבר לא ימשיך איתנו. רק החזקים ישרדו. כולם מוכנים? כן! צאו! כל הכבוד על המשימה, הייתם טובים, ניפגש בערב במועצת השבט.